היי. בואי תיכנסי, אני בדיוק בשלב הכי קריטי של המרק. וואי, רוני, איזה יופי. לא הייתי צריך להכין את כל זה. אמרת שהמרק שאת הכי אוהבת זה בטטה, לא? הבאתי לך ספר של סארטר. הביא לך את זה. אני לא מאמין שאת לא קראת את זה! באמת, זה כל כך מתאים לצורת חשיבה שלך, אני חושב שאת תמותי על זה! כאילו, לא יודע, בעיניי, לא לקרוא סארטר בימינו זה כמו לא לראות פליני. ראיתי פליני. יופי. ומה אומר בה? עומר? מה... הוא לא בעבודה? כנראה שלא. טוב. כאילו, סתם, לא יודע, חשבתי בגלל כל העיסוקים שלו וזה, אז הוא קצת עסוק. לא כך מצליח להבין מה יש לו לעשות כאן כרגע. בכל מקרה, קראת את מה ששלחתי? שכתבתי? עדיין לא. תקשיבי, זה באמת, אני כאילו ממש רוצה שתקראי את זה, כאילו אולי תעשי לי הגעה וכאלה. גם, סתם לא יודע, אפשר לעבוד ביחד את יודעת. עומר ואני יוצאים. אני מצטערת, זה לא היה אמור לצאת ככה. עומר היה אמור לבוא ונגיד לך את זה ביחד, אבל הוא מתעכב, הוא לא מבין. כרגיל עומר מתעכב. אולי פשוט עדיף שאני אלך. לא, מה פתאום? מה פתאום? יש פה מרק בטטה, גם עומר יבוא, בסדר, אין בעיה, הכל טוב, באמת. אל תלכי, הכל בסדר, אני... דקה אחת הולך לשירותים, אני חוזר. בינתיים יגיע, שנייה, אני בא. רוני? הכל בסדר? טוב, נראה לי שאני הולכת. נו, מה את אומרת? זה מה שעשיתי שם 20 דקות? כן, לא יודע מה קרה לי. בא לי צרפתי פתאום. טוב, שמע, אני זזה. לא, מה פתאום ללכת? בוא'נה, אכלתי מלא מרק. חוץ מזה, אולי תקראי את מה שכתבתי? כאילו את... 50 עמודים. כן, אני יודע, זה 50 עמודים, אבל עד שעומר יגיע. חוץ מזה שגם נתתי לך את זה לפני שבוע. זה הדבר הכי מתנשא שקראתי בחיים שלי. תשמע, אני מצטערת. זאת רק דעתי. מה אני מבינה בכלל? הייתי צריך לזהות אותך במסיבה. מה? מהיום אני רק חרא. וגם הזקן הצרפתי מתאים לזה. אני אהיה כמו תומאס. מי זה תומאס? תומאס, הגיבור בקלות הבלתי נסבלת של הקיום. הוא בוגד באשתו, שוכב עם מלא נשים. אולי תפתחי פעם ספר בחיים שלך? איפה המפתח? נו, רוני, די עם זה. איפה המפתח? לא התכוונתי. די, רוני.
מספיק עם זה. נמאס כבר מהשטויות שלך, פסיכו אחד. אתה יודע מה? אני עף מפה. אני עוזב את הדירה. אל תשקרי אותי לילה בלילה אל תאבדי אותי אל תאבדי אל תשקרי